עמית, איש עשיר, לא יקרא לו אוליגרך, אבל איש מאוד עמיד, דורש מראש הממשלה לפטר שר, והוא אכן עושה את זה, ואחר כך השר עוד מגן על ראש הממשלה. תראה, אני פחות בקיא בפרטים האלה, יש גם עדויות אחרות שמראות שנתניהו היה שר התקשורת כבר מנובמבר 2014, ופיטורי ברגר נעשו רק 5 חודשים אחרי. עכשיו, התקופה הזאת של סוף 2014, תחילת 15, היא מאוד חשובה. שום דבר לא מנע אז מנתניהו לפטר את ברגר בשיחת טלפון. קווי, אגב, וזה קרה רק בחודש מאי. אבל אני רוצה להגיד לך משהו על הטענות של, שנשמעו השבוע. אמיר אוחנה תקף את הפרקליטות ואת המשטרה במילים מאוד מאוד חריפות, ואפשר לבוא בטענות לנושא המסר, לאמיר אוחנה, להגיד שהוא שר חדש, והוא מונה בדיוק של הדבר הזה, והוא כל אדוניו ושופר ופתאום, וכל הדברים האלה. ואז המסקנה אומרת שאם היה מגיע מישהו, שר משפטים אחר, עם הדרת כבוד, עם ניסיון, עם מקצועיות, ואומרת זה דבריו היו נשמעים יותר. אבל היה שר כזה, דניאל פרידמן. והטקסטים שנשמעו כלפיו היו לא פחות בוטים, לא פחות מעליבים ולא פחות אגרסיביים מאשר נשמעים נגד אמיר אוחנה. אמר עליו מישל חשין המנוח, תיגדע ידו. אמרו עליו, דיברו עליו באופן בוטה, ירדו לרכילויות רק שם המשפט. ולכן אני, אין לי מנוס למחשבה. שהניסיון לדבר אל הנמען, אל המוען של המסר, הוא ניסיון להשתיק את הביקורת. זה ניסיון להרוג את השליח. עכשיו אני רוצה להגיד לך כמה דברים. אני לא מצליח להבין מדוע יש התנגדות לפוליגרף על הדלפות. אם אין הדלפות, כמו שאומרים כאן עמיתי, ברכות, הרי, רק עמית, בוא נדע. בוא נפתח את זה, הרי אתה עצמך יודע שרוב ההדלפות, רובן המכריע של ההדלפות, מגיעות לא מעובדי ציבור, אלא מעורכי דין. אתה יודע את זה. דנה וייס היא פרשנית מדינית מכובדת, והיא חיה הרבה פעמים הדלפות מהקבינט. איך את חיה בשלום עם העובדה שלפעמים יש בדיקות פוליגרף בקבינט? זה בכלל הם הרי לא מדליפים את הסודות הכבדים. אבל גם פה זה לא סודות כבדים, גם פה זה רק זה. אבל אנחנו, תראה, אני הייתי כתבת משפט הרבה מאוד שנים, אני הייתי צריכה לאכול את הכובע שלי מליאור גלדברקוביץ'. אנחנו יודעים מאיפה יוצאים חומרי חקירה, אתה גם נוגע בחומרי חקירה, אתה גם יודע. סליחה, אני רוצה להגיד לך משהו. אני היחידה פה מסביב השולחן שקיבלה מכתב תלונה רשמי מפרקליטת המדינה על זה שהיא פוגעת בשלטון החוק, כי היא ביקרה את קצב הטיפול בתיקים. כשעדנה ארבל הייתה פרקליטת מדינה, אל תלמד אותי על ביקורת על המערכת. כל שרי המשפט ישמיעו ביקורת על המערכת, וצריך להשמיע ביקורת. לא באתי ללמד לך על ביקורת, באתי לבקר את המערכת. אבל אנחנו מבלבלים. עומד שם אוחנה, לא בגלל שהוא באמת חרד למערכת. לא הבנתי, אבל אוחנה, בוא נדבר איתו. רגע, אבל אתה מדבר איתי על ביקורת עניינית, ואני אומרת לך, אי אפשר לנתק את הביקורת. אז עזבי את אמיר אוחנה. בוא, אוחנה לא מתאים. עכשיו אני אשאל אתכם, מה הבעיה בבדיקות פוליגרף בפרקליטות? לא הבנתי, מה הבעיה בדבר הזה? מדוע לאביחי מנדלבליט ולראובן ריבלין מותר לבקר במילים קשות ביותר את מערכת אכיפת החוק? רגע, ולעורכי הדין של ראש הממשלה אפשר לעשות בדיקות פוליגרף אם הם הדליפו חומרים? גם לעורכי הדין של ראש הממשלה. מה זה משנה? אבל כי הם עובדי מדינה, והם לא עובדי מדינה. אני מנסה להבין למה עיתונאי מקדם אג'נדה. אני מנסה להבין למה עיתונאית מקדמת אג'נדה שבה אסור לבקר גוף מסוים. לא, לא, זה לא סותר, רק שנייה, חברים. אני אמרתי לך שאני ראשונה שביקרה את הגוף הזה, יותר מכולכם בזמן אמת וחטפתי את זה. אוקיי, אז אם את הראשונה, אז אני האחרון, הכל בסדר. עמית ודנה, אנחנו לא תמימים הרי, אנחנו יש פה מטרה מאוד מסוימת בעניין הזה. לא, לא, רגע, רגע, לא, עמית, אם אנחנו לא תמימים, ולכן, כיוון שאנחנו לא תמימים, וכולנו כזה, אז אנחנו מבינים גם שאם ביקרו את דניאל פרידמן על ביקורת שהוא אמר, ודיברו על איילת שקד, ודיברו על אמיר אוחנה, וכל פעם שקם מישהו נגד המערכת ומעז להשמיע מילת ביקורת, אומרים עליו זה קץ הדמוקרטיה. זה לא נכון, אסור, החורבן. אסתר חיות לא אמרה אותו דבר, אסתר חיות לא אמרה אותו דבר על איילת שקד? היא לא אמרה אותו דבר על איילת שקד? רק דנה ועמית, אמנון, בבקשה.